אני גברי. בסרטון הזה אני אראה לכם איך להכין זוג גרביים בעזרת נול, מספריים, מחט, מסרגה וחוט. הגודל של המסרגה והמחט לא באמת משנים, העיקר שזה יהיה מספיק קטן בשביל להיכנס פה בין השיניים. אז אנחנו ניקח את הקצה חוט שלנו, אנחנו נשאיר לו בערך 15 סנטימטר של שארית ואנחנו נכניס אותו פנימה. עכשיו אנחנו בשורה הראשונה נעבוד בצורה של שתי וערב. קודם כל צריך לוודא באמת שהפין השחור הוא הראשון שלנו פה. עכשיו אנחנו מסובבים את הידית לצד שרחוק ממנו. ומכניסים את החוט פה מתחת לשן של הפין השחור הראשון. אנחנו מתחילים לסובב, מעבירים את החוט מאחורי הפין השני ובקדימה של הבא בתור. אחורה, קדימה, אחורה, קדימה. ככה בעצם לאורך כל השורה הראשונה. זה מה שתופס לנו בעצם את החוט במקום. עכשיו אנחנו רואים שהאחד השחור הגיע בחזרה לפה, זה אומר שאנחנו סיימנו שורה, אנחנו תופסים את החוט מתחתיו, מכניסים אותו כאן לתעלה שלנו וסוגרים. עכשיו אנחנו נחזיק את החוט בעדינות עם היד, כדי שלא יהיה רופף מדי ולא יהיה מתוח מדי, ואנחנו נתחיל לסובב. הידית בכיוון שרחוק מאיתנו. המכונה שלי צריכה קצת שימון, היא תעיפה קצת ובגלל זה היא עושה את הרעשים האלה. ואנחנו ננסה לשמור פה על קצב אחיד, תמיד להסתכל ולראות שלא ישתחררו לנו מהשיניים, הלולאות. ואנחנו ממשיכים ככה לאורך כל הדרך. נדלג אתכם קדימה. חשוב מאוד להקפיד, לא לסובב את הידית אחורנית, אחרת כל העבודה שלנו פשוט תיפרם. עכשיו בגלל שהגרב הזאת תהיה לתינוקת, אז עשיתי אותה בערך 20 סנטימטר אורך. עכשיו מה אני עושה בשביל להוציא אותה ולסיים אותה? אני משאירה לנו בערך 30 סנטימטר אפילו של חוט, גוזרת ומוציאה את החוט. אוקיי? עכשיו אני מסובבת סיבוב אחד שלם בזמן שאני מחזיקה את החוט שלא ייכנס בתוך השיניים. כמעט סיבוב שלם. עכשיו מה שזה עשה זה בעצם שחרר לי לולאה אחת ונשארתי עם לולאה אחת רק על כל שן כזאת. מה שאני עושה, אני משחילה את החוט למחט ואני מתחילה לשחרר את הלולאות, את הגרב בעצם מהנול. איך אני עושה את זה? אני באה עם המחט מתחת ללולאה ובזהירות רבה משחררת. אם אני לא אהיה זהירה, הבא בתור עלול להשתחרר, ואז הכל ייפרם וחבל. אפשר להחזיק עם יד אחת כדי שהבאים לא ייפרמו. ועוד פעם. ככה כל הדרך. הופ. אפשר לסובב את המכונה כמו שאני עושה, ואפשר לסובב את הידית, מה שהכי נוח לכם. העיקר בזהירות שזה לא ישתחרר. אני אסיים את הסיבוב הזה ואני אחזור אליכם. עכשיו אחרי שסיימתי לנתק את הכל, אפשר להזיז את זה, ואני מושכת את החוט. כדי לסגור בעצם את החור הזה שהיה לנו פה למעלה. למשוך את החוט לא חזק מדי, שלא יקרה. ואני מתחילה לתפור
לא צריך משהו יפה מדי, רק שיהיה תפוס חזק, שלא ייפרם לנו. אוקיי. עכשיו אנחנו רוצים לעשות קשר. החלק הזה, הצד הזה, זה הצד החיצוני של הגרב, חלק החיצוני. את הקשר אנחנו נעשה בצד השני, בבפנים. אז אני מכניסה את המחט. ותופסת אותו מהצד השני. הופכת את הגרב, שיהיה לי קל יותר לראות. מושכת קצת. עכשיו, אני רוצה בעצם להשאיר פה חלק מהחוט הזה, אז אני תופסת את החוט, מכניסה את המחט קצת לצד השני, מחזירה אותו. ומעבירה אותו לא עד הסוף. ככה שנשאר לי בעצם הלולאה מקודם והקצה של החוט. ואני עושה קשר כפול, משולש, כמה שאתם רוצים. העיקר שיהיה חזק, שלא ייפרם. ואנחנו גוזרים את השאריות. והופכים חזרה. עכשיו, נשארה לנו כאן השארית מהשורה הראשונה שהכנסנו לתוך הנול מפה, אתם זוכרים? אנחנו לוקחים את המסרגה שלנו, ואנחנו מתחילים לסרוג את זה פנימה. שוב, זה לא צריך להיות יפה, כי בסוף האזור הזה גם ככה יהיה מוסתר. זה רק בשביל שזה יהיה תפוס, לא ייפרם לנו. אני אוהבת בסוף גם לעשות קשר, כמו שעשינו בקצה של הגרב. אז שוב, אני מעבירה רק חלק. ועושה קשר כפול חזק. גוזרת את הקצוות, לא קרוב מדי, שלא ייפרם, ומגלגלת את זה קצת. וזהו, יש לנו גרב. עכשיו, ככל שתעשו אותה יותר ארוכה, ככה היא תתאים לרגל גדולה יותר. וסיימתי את הגרב השנייה. עכשיו, בגלל שהחוט זה חוט שמחליף צבעים, אז אפשר לראות פה שיש בעצם החלפה של צבע באמצע, אבל אנחנו נעשה כובע, ויהיה לנו פה סט יפה. והשינוי צבע הזה יהיה דווקא ממש מגניב. אז זהו, ככה מכינים זוג גרביים. בהצלחה. אם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים לפנות אליי. קישור לנול הזה יהיה בתיאור של הסרטון. בהצלחה.